ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, מי שברתי מאוד לעבודנו של אברהם, יצחק ויעקב, הם ימלוצי יושר, אבותינו הקדושות שרה רבקה ולאה, יחד עם כל הצדקים שוכני אפסו, כל הקהילות הקדושות, יברך את כולכם, עם ישראל המתוקים שלי, שזכה אתכם בעולם לגמר חתימה טובה, לבשורות טובות, לשנה טובה, כל משאלות לבכם לטובה בעזרת השם יתברך. זה כזו שמחת חיים אמיתית, שלום בית אמיתי בעזרת השם יתברך, ברכה וצלחה בחינוך הילדים, זכו לגאולה שלמה. ואני מבקש לכם דבר אחד, נשמות מתוקות, אל תשכחו, אין נורא עלילה, אמצילנו מכילה בשעת הנעילה. תזכרו את שעת הנעילה, תזכרו טוב את שעת הנעילה, שעת רצון מאוד גדולה בשמיים. כל אחד שיקח קבלה, אין נורא עלילה, המצילנו מכילה מה שנגזר בראש השנה. תזכרו את הדברים שאני אומר, אברהם ברוך אומר לכם, מה שנגזר בראש השנה בזמן הנעילה, קחו קבלה. אני לוקח עליי לקרוא את הפרק שקולנו של תהילים, אני לוקח עליי ציצית מצמר, אתה נשוי צדיק, קח תפילין שרבנו אותם, את מחצה חצי ראש, תקחי ראש שלם, את עדיין עם פאה, אין נורא עלילה, המציא לנו מכילה, לפני שרבותיי יקרים, הזמן עובר, זה הזמן שעת רצון, תוציא את הפאה, תשרפי את הפאה, את עדיין לא עורך את החציות, צדקת, תקשיבי טוב, אני פונה לה, זה הגאולה שלך, תאריך את החצאית, המציא לנו מכילה, אני לוקחת את בעולם, מה שנגזר בראש השנה, מתבטל מעלייך, אני מעריכה את החצאית, הם צמודים מדי, אני לוקחת רחב, אני לוקחת עליי צניעות, אני לוקח עליי שמירת עיניים, אני לוקח עליי שמירת הברית, אני לוקח עליי להתחתן, אני לוקח עליי כל אחד שיקח לו את הקבלה. שימו לב, יום כיפור, יום סליחה מכילה או חפרה, אבל קבלה כזאת יכול להביא אותך לגאולה. תחשיבו על מה אני מדבר איתכם, אני אבוא לפה לשידור ואתם תזכרו את הדברים והשינויים שיהיו בעולם. אני חוזר, אני אבוא לפה לשידור אבל אתם תזכרו את הדברים והשינויים שעומדים לחול בעולם. ואני חוזר, על הדברים שעומדים לחול שינויים גדולים מאוד בעולם. וזה אוטוטו, אוטוטו, אין הרבה זמן. זה הזמן כולנו נתחזק באהבת ישראל, באהבת בן אדם לחברו, ונזכה כולנו לשנה טובה ומברכת בגמר חתימה טובה. ורבכם, אברהם ברוך, אהבת ישראל.